מה הדבר הכי מצחיק שכתבו לך במבחן? כתבו לי תרשים זרימה על איך הם חוזרים למועד ב', מקבלים 100 ומתחתנים איתי. שאיפות גבוהות. מה ההערה הכי מצחיקה שאת כתבת במבחן? כתבו לי שיר ותיקנתי לו משקל וחריזה. באחד הרעיונות אמרת שרצית להיות עורכת דין או זמרת. איך מצאת את עצמך בפקולטה? התחלתי לתכנת בצבא וגיליתי שאני ממש אוהבת את זה. בתואר ראשון ובמשך שנתיים אחרי זה עבדת בגוגל, ואז חזרת לפקולטה למחקר. מה הוביל אותך להחלטה? הרגשתי בגוגל שאני לא ממצה את כל היכולות שלי, וזכרתי שבטכניון הרגשתי יותר חכמה. לתרגל או להרצות? בתרגול פוגשים יותר סטודנטים בקשר בלתי אמצעי, בהרצאה פוגשים פשוט יותר סטודנטים. מה השיר מעט כאוב עלייך? טעויות הנפוצות עשיתי שם הכי הרבה תפקידים. יש תכנון לשיר נוסף? הלוואי. האם אני יכול לסמוך על הצ'אט שהוא לא יהיה מוטה? לא, הוא לא יכול להיות יותר טוב מהדאטה שעליו הוא יתאמן. כולם מדברים על מהפכת ה-AI כחוקרת בתחום. זה יותר מרגש אותך או יותר מלחיץ? אף אחד מהשניים, כי אני לא חושבת שהיכולות הן באמת איפה שאנחנו חושבים.